אנחנו פה ביפו בדרך לקובי פרחי, סולן להקת אורפנלנד. קובי הביע את התמיכה ואת החיבה שלו לפרויקט ונוס כבר כמה פעמים. הבוקר הוא הזמין אותנו לקפה כדי שנדבר קצת יותר על למה הוא מתחבר לפרויקט ונוס ואיך כל זה קשור לאלבום החדש שלהם. בוקר טוב, ברוך שבאתם. מה קורה אחי? בוקר טוב. בוקר טוב, סוף סוף. כן. אז אולי כאילו באמת נתחיל מהסיבה שנפגשנו, או התזמון שנפגשנו, זה לא פעם ראשונה, אבל התזמון שנפגשנו זה באמת על האלבום החדש. האלבום יוצא ממש עוד שבועיים, והוא מעין קיבוץ כזה של כל הדברים שהרגיזו אותנו בשנים האחרונות, או דברים שנתנו לנו השראה, אנשים שנתנו לנו השראה, ספרים שנתנו לנו השראה, מציאות מסוימת. עשינו משהו נורא מורכב, לקחנו את זה מסיפור המערה של אפלטון שנכתב לפני 2500 שנה עד לפרויקט ונוס וז'אק פרסקו של ימינו נגיד. זאת אומרת, ובין לבין שזורים שמעות כל מיני דברים שהופכים את זה למאוד מעניין רק ברמת הטקסט, כאילו, וגם כמובן המוזיקה מספרת את הסיפור. אז באמת, בעצם אנחנו הכרנו דרך הפרויקט, וממה שאני הבנתי, האלבום הוא סובב סביב הרבה אנשים חזקים, פילוסופים, שאתה נתת להם את השם משיחים ונביאים. אנחנו נוטים לחשוב שמשיחים ונביאים, יש לזה הקשר דתי, דוגמטי כזה, כי המשיחים או הנביאים או כל הקונטקסט הזה, הוא בא מסיפורים תנכיים. כן. הנביא רואה שבדרך שבה אתה הולך, או באופן שבו אתה חי, אתה מוביל את עצמך אל מקום מסוים, ואם תשנה את הנתיב, אתה תוביל את עצמך אל. לכן אדם כמו ז'אק פרסקו יכול להיות אפילו בגדר נביא, לא בהקשר דתי בעיניי, אבל בגדר שיכול לראות לאן האנושות צריכה ללכת ולאן היא הולכת. והאלבום מורכב ממלא אנשים כאלה. זאת אומרת, פלטו, כשכתב את משל המערה, הוא הבין משהו על הבחירה של האנושות בנבערות, על העניין שהאנושות, ואז הוא כתב את המערה, שבעצם האנשים נולדים במערה, כבולים בשלשלאות עם הפנים לקיר, מאחוריהם אש יוקדת, וכל מה שהם רואים על הקיר זה צלליות. עבורם זו האמת היחידה שקיימת, כי הם נולדו לזה, זה מה שהם רואים, ואין שום דבר אחר. ביום אחד בן אדם משתחרר מהשלשלאות, יוצא מהמערה, פתאום הוא רואה את העולם. הוא רואה דשא, הוא רואה שמיים, הוא רואה קשת, הוא רואה עננים. הדבר הראשון שהוא עושה, הוא חוזר למערה. חבר'ה, יש שם עולם בחוץ. המערה פה, האש, הצל הזה, אתם לא מבינים, זה רק צל של האמת, זה רק קמצוץ של האמת, זה רק מערה מתוך עולם. והם חושבים שהוא השתגע, והם הורגים אותו. וזו האנושות הרבה פעמים, כי תחשוב נגיד מאז שהמציאו את המריצה עד היום, כמה התקדמה הטכנולוגיה, כמה התקדם המדע, כמה התקדמה הרפואה, כמה כל דבר התקדם, והאנושות תקועה. כן. תקועה, תקועה בכסף, תקועה בשחיתות, תקועה בלהנציח את המצב, תקועה בלא לצאת מהמערה. יש משפט מאוד יפה שפרסקו אוהב להגיד, שאם היינו לוקחים מהנדס בסך הכל מתחילת המאה הקודמת, והיית מראה לו היום את האלקטרוניקה של היום, הוא לא ידע על מה הוא מסתכל, הוא לא יכול להיות חלק מהדיון בכלל. אבל אם אתה לוקח את אברהם לינקולן ושם אותו בכנסת, אז הוא מכיר את הדיונים האלה. הוא מכיר מה זה, היה עם חרות, והיה עם זה, כל הדיונים נשמעים לו אותו דבר, הוא יכול להשתלב צ'יק צ'אק. כך עיתון, נגיד מה שיש עיתון. אתה תסתכל על העיתון, זה אותו סיפור מוכר את עצמו כל יום מחדש, עם מנוי. קורא לזה ישנות, לא חדשות. ממש, עם מנוי, וזה לא נתפס, זה לא נתפס שנחטפים בעודו 70 אלף ילדים בשנה, ואנשים לא יודעים את זה, אבל הם שמעו 70 אלף פעם על התחת של קים קרדשיאן. זה מטורף, ואלה הצללים של אפלטון, אתה מתעסק ואתה חושב שזה הדבר שאתה צריך להתעסק בו, זו האמת, בזמן שיש נגיד ילדים שנחטפים בעודו, בזמן שיש אנשים שאין להם אוכל, בזמן ש העולם יש לו משאבים, כמו שז'אק היה אומר, ורבים לפניו. יש לעולם משאבים לתת הכל לכולם. כן. יאנוש קורצ'ק, שהוא אחד מהאנשים גם האהובים עליי ביותר, הוא אמר הוא אגב שם בדיסק החדש? כן, הוא מצוטט בדיסק החדש. הוא אמר שאתה רוצה לשנות את העולם, תשנה את החינוך. עוד מלא אנשים מצוטטים באלבום. אתה יודע, אלדוס אקסלי שכתב את Brave New World. הרי מה אקסלי אומר ב-Brave New World? הוא מדבר על contentment in slavery. כאילו אתה מעוצב ברמה מסוימת שאתה מבסוט מהעבדות שלך. וזה מה שהוא אומר שם, הוא אומר, אם אתה קורא פחם במערה, יתכנתו אותך לאהוב את החושך ואת המערה. אבל אתה יודע מה מדהים אותי? כשהעולם מחליט משהו, זה מדהים באיזה מהירות הוא מבצע את זה. אני יכול לקרות מאוד מהר. אני אתן לך דוגמה, לפני 20 שנה, אני ישבתי במטוס, ועישנתי סיגריות.
והנהג אוטובוס היה מהשם סיגריה. תחשוב על זה רגע עכשיו. אתה מדליק סיגריה במטוס, אתה יורד עם הזיקים. איך זה קרה שתוך 20 שנה, כל העולם כמעט, המערבי לפחות, התהפך עם הדבר הזה? כן. העולם החליט. עכשיו תתאר לך שהעולם היה מחליט מחר, לא הורגים יותר אנשים. אין דבר כזה ילד רעב או נחטף או נהרג. לא מקובל, לא מקובל. היו מחליטים את זה בשוודיה על ילד באפריקה, היו מחליטים את זה בישראל על ילד בסוריה. לא מעניין אותנו, עומדים על הרגליים האחוריות. אין, לא מקובל עלינו. איך שמעתי בעצם על פרויקט ונוס? יש לי להקת מטל, ואני מפרסם סטטוסים, ואני אומר דברים. ודרך הדברים האלה, אנשים, אני חושב אולי איזה פעמיים, אמרו לי, אתה מכיר את פרויקט ונוס? שמעת על ז'אק פרסקו? אני כזה, לא. ואז התחלתי לחקור, ואז התחלתי לבדוק את זה, ואני גם כמובן בחיפוש מתמיד אחר חומרים, לאלבומים. עכשיו, תחשוב, אני ישבתי איתך, היינו יושבים פה, שותים קפה ומדברים על פרויקט ונוס וכל מיני דברים כאלה, ואז פתאום חשבתי על זה בהקשר של הלהקה, וכבר התחלתי לגבש את הקונספט, ואז אמרתי לך, יונתן, אם אני רוצה להקליט את פעימות הלב של ז'אק פרסקו, איך עושים את זה? לך תגיע עכשיו וחור תחת בארצות הברית, כאילו באיזה מקום. לך תגיע לוונוס, תקליט את הפעימות לב שלו, כי איזה להקה מישראל רוצה לשים את ה... כשאתה רוצה, אין זו אגדה. אז אני ממש שמח שהצלחתי, בזכותך, להקליט את פעימות הלב שלו. אני חייב להשמיע לך את השיר הזה, אחי. יאללה, אני אשכרה עוד לא שמעתי אותו. אני רוצה להשמיע לך את השיר, וכאילו בוא תשמע את הפעימות לב שלו. פרויקט ונוס הרי אומר שאנחנו יכולים היום לדאוג לכולם, שלכולם יהיה את כל הדברים שאני ואתה רגילים להם מהחיי היום, כל מה שיש לנו פה בבית, פטיפון, מוזיקה, את הבית עצמו, אוכל, וכל הדברים האלה יכולים להיות לגמרי נגישים בחינם לכולם. והרבה אנשים באים אליי, אומרים לי, אבל פרויקט ונוס, למה אתם לא עושים משהו בשטח? ובאמת הנקודה היא שזה עוד לא שם, זה מתחיל מחינוך, ובגלל זה אנחנו עושים הרצאות והולכים לבתי ספר ולתנועות נוער ולמכינות קדם צבאיות ולאוניברסיטאות. בוא נלך רגע לפני הבית ספר. ברוב המקרים הצעצועים הראשונים שהורים קונים לנו הם רובי צעצוע. לבנים. לבנים. זאת אומרת, אתה לבנים, לטוסטסטורון, לפלים, מה שנקרא. אז זאת אומרת, אתה בן 5, ואתה כבר מתחיל לראות מים על חברים שלך, ואתם משחקים בשכונה, או שאתה עומד מול מסך טלוויזיה, ואתה פשוט מרסס את כולם, ורק אז אתה עובר למסך הבא. זאת אומרת, לא שמו לך יוגה בפרצוף, לא שמו לך נשימה, לא שמו לך התנהגות אנושית, דיאלוג, הקשבה, רגישות, כל הדברים האלה לא היו שם. סדר העדיפויות כרגע בחברה הוא עזוי, כאילו... והחינוך הוא הטופ, והרבה יגידו לך שהם מסכימים. הורים יגידו לך שהם מסכימים. בתיאוריה. בתיאוריה, אבל ההורים, שטופי מוח, שהם יודעים, הילד ילך לבית ספר, יקבל תעודת בגרות, זה החינוך. תגיד להם, אבל עכשיו מעלים מיסים בשביל לשפר מערכת החינוך, אולי לא כבר... ההסכמה הרחבה מאוד יורדת קצת, כן? אבל תגיד להם, אנחנו נייצר מערכת חינוך חדשה, שבה לא יארגו יותר בני אדם, שבה אנשים יעזרו אחד לשני, שבה יהיה אכפת להם אחד מהשני, ובשיטת חינוך מסוימת אנחנו נעשה את זה, ואפילו אתם יודעים מה? אל תשנו את הכל, בואו ניקח מודל, איך אמר ז'אק? בואו נתחיל עם מודל. כשמתנדבים למודל הזה, אני הייתי מתנדב. הייתי מתנדב גם לגדל את הילד שלי במודל כזה. לכל מי שירצה, יהיה מסקנות, יהיה תוצאות, יהיה הבן אדם שיבצר משם, החינוך שיהיה לו, הערכים שיהיה לו, ומשם ננחיל את זה לאנושות.